סרטן צוואר הרחם הוא הסרטן השלישי בשכיחותו מבין הגידולים הממאירים של מערכת המין הנשית אחרי סרטן רירית הרחם וסרטן השחלות. עם זאת, הוא אינו גורם בשלביו הראשונים לתסמינים מיוחדים, ומכאן החשיבות של אבחונו המוקדם. על תסמיני סרטן צוואר הרחם והדרכים לאבחן אותו בסרטון הבא. שלום לכם, אנחנו ממשיכים במסע המשותף שלנו לגילוי והבנה של מחלת סרטן צוואר הרחם. והיום נשים את הדגש על כל הנושא של תסמינים ואבחון. כבר נתחיל ונאמר שבחלק גדול מהאנשים, לשמחתנו, אנחנו נגלה את המחלה בשלב מאוד מוקדם, עוד לפני שיהיו תסמינים בכלל. ואת זה נעשה בעזרת משטח צוואר רחם, שדיברנו עליו פעם קודמת. המשטח הזה יגלה לנו חלק מהאנשים שיהיו עם מצבים טרום סרטנים וסרטן מאוד מאוד מוקדם, וכמובן, ככל שנגלה יותר מוקדם, הריפוי יהיה יותר טוב. בנשים שהמחלה תתקדם ויהיו סימפטומים, הסימפטום המוביל והמרכזי והחשוב מכולם זה בעצם דימום שהוא לא סדיר. בתוך הכותרת הזאת של דימום לא סדיר, יהיו דימומים שיופיעו אחרי קיום יחסים. זה יהיה דימום שיופיע בזמן היחסים או מיד לאחריהם, שבדרך כלל יבוא כתוצאה מחיכוך של צוואר הרחם ויראה לנו כנראה על איזושהי בעיה בצבא. חייבים להגיד כאן, ברוב האנשים שיהיה דימום לא תקין, כולל דימום לחקים יחסים, לא תהיה שום מחלה ושום בעיה, וכמובן צריך לקחת את זה בחשבון. ומצד שני, כן, זה סימן שצריך ללכת ולבדוק אותו ולברר אותו עד הסוף. דימומים נוספים זה דימומים שמופיעים בין המחזורים, או דימום שמופיע בגיל המעבר, שבעצם לא צריך להיות דימום בכלל. תסמינים נוספים שיכולים להיות, זה הפרשות חריגות יותר מהמקובל או מהרגיל, כאבים כרוניים באגן, בעצם כל דבר שנראה לאישה חריג ומוזר, תמיד כדאי לבדוק ולוודא שהכל בסדר. ברגע שהאישה תגיע, או בגלל בדיקת משטח שהיא לא תקינה, או בגלל אחד הסימפטומים האלה, יהיו לנו מספר בדיקות שנוכל לעשות כדי לאבחן ולוודא שאין סרטן צוואר רחם, או אם יש, לדעת כמובן את סוג הסרטן ואת דרך הטיפול. האבחון מתחיל בחלק מהמקרים בפאפסמיר ובחלק מהמקרים כתוצאה מסימפטומים כאלה ואחרים, בבדיקה שנקראת קולפוסקופיה. זו בדיקה של צוואר הרחם שמבוצעת במרפאה של צוואר הרחם. בעזרת מכשיר שנקרא קולפוסקופ, המגדיל את הצוואר ומדגים לנו האם יש אזורים פתולוגיים. הרופא שיבצע את הבדיקה יוכל בעזרת ההגדלה לזהות אזורים לא תקינים ולקחת ביופסיה. הביופסיה הזאת תהיה מאוד חשובה, היא תגיע לפתולוג, והפתולוג יש לו את הדרכים להסתכל ולהגיד לנו אם יש גידול, מה הסוג שלו ומה הדרגת התמיינות, מה שנקרא, כדי לדעת ולתכנן אחר כך את הטיפול. בחלק קטן מהמקרים יהיה צריך לעשות ביופסיה נרחבת, מה שנקרא קוניזציה, שזאת היא ביופסיה נרחבת של צוואר הרחם, של כל האזור שעובר שינויים. לפעמים זה אפילו יהיה הטיפול בשלבים המוקדמים, ולפעמים רק לצורך ההבחנה, להמשך הדרך. לאחר שגילינו את המחלה, ולאחר שהגדרנו אותה בצורה מדויקת על ידי הפתולוגיה, השלב הבא באבחון ובטיפול יהיה בעצם קביעת שלב המחלה. שלב המחלה, הכוונה, האם הגידול נמצא רק בצוואר הרחם, או האם הוא נמצא מחוץ לצוואר, ולאן הוא מגיע. את הדבר הזה אנחנו עושים בעזרת מספר אמצעי הדמיה. המקובל מכולם היום, גם בארץ וגם בעולם, זה בדיקת ה-PET-CT, בדיקה שלמעשה על ידי חומר שמזריקים לגוף, המכשיר יודע לקרוא למעשה את ההתפשטות בכל הגוף. ולהראות לנו האם יש אזורים בהם יש קליטה, הם חשודים להתפשטות גידולית, למעשה מכף רגל ועד ראש. ניתן לבצע בדיקות נוספות כמו MRI וכמו אולטרסאונד, שוב כל מקרה לפי הצורך ולפי הסוג והדרגה של הגידול.